שלום לכולם, פה זה אייפון סידיה הלפ, ואני רוצה היום להראות לכם פריקים ממש טובים ומגניבים שאני משתמש בהם. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה אנדרואיד לוק. זה מה שבעצם מאפשר לי לפתוח את המסך, הקוד כאילו, כמו אצל אנדרואיד, לעשות צורות וזה. אתה יכול לבחור איזה צורה כמובן, ויש פה עוד כל מיני אפשרויות, תסתכלו ותראו מה אתם אוהבים. הדבר הבא זה אפ לוקר, זה מה שמאפשר לי לנעול אפליקציות. זה כמובן מאוד שימושי אם אתם לא אוהבים שמחטטים לכם בהודעות, פייסבוק, וואטסאפ. נגיד אתה רוצה לנעול את ההודעות ואז רוצה להיכנס, יש לך סיסמה, כמובן שאתה מגדיר את הסיסמה. רגע, אקסו זה בעצם משנה לי את שורת משימות, שבעצם לדעתי עושה את זה יותר יפה ויותר שימושי. כמו שראיתם קודם, ראו את כל הדף פה במוזיקה יש לי זה של ווליום פה, וכדי להיכנס למוזיקה לוחצים על האייקון פה, זה. פה יש לי אפשרות לבחור את הבהירות של המסך, כל מיני הגדרות כמו וי-פיי ודברים כאלה, וזהו. ברל, את הרוב מכירים, זה בעצם מאפשר לי להעביר את הדפים בצורה יותר יפה ומגניבה. יש עוד הרבה מאוד אפשרויות, אני לא ארחיב עכשיו, אבל אם אתם רוצים אני אעשה עוד סרטון. והאחרון זה color keyboard, בעצם משנה את הצבע של המקלדת שלי, כמו שאתם רואים. יש מלא צבעים, אתם בוחרים איזה שאתם רוצים. וזהו, זה הכל. אני אעשה עוד סרטונים, ואם אתם צריכים עזרה במשהו, רוצים שאני אעשה סקירה, תכתבו בתגובות ואני אעשה את זה במהירות. תודה, להתראות.